מה שלומכם ארטיסטים? אני אלעזר דוד, וברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ היוטיוב שלי. מי לא מכיר את הספר זחל הרעב שכתב וצייר ארי קל מארצות הברית ותורגם כאן גם לעברית? אותו זחל שהולך מפרי לפרי, עושה בהם חורים ועד שהוא אוכל את העלים ובסוף הופך להיות גולם, ומהגולם הזה ביום האחרון יוצא לו פרפר צבעוני יפה, וכולנו גדלנו על הספר הזה כספר ילדים, ואני ככה גוללתי ברשת, גוללתי וחיפשתי וראיתי את היצירה הסופר מגניבה הזאת של הזחל הזה שממש מכין אותו, תאמינו או לא, מטישו. הנה, יש לי פה טישו להראות לכם, מטישו הכינו את הזחל הסופר מגניב הזה עם חומרים מאוד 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 פשוטים. אני אראה לכם אפילו, יש לי אותו פה, אחת לדוגמה, הנה. וזה מה שאני הולך ללמד אתכם בסרטון הזה, איך להכין את הזחל הסופר מגניב והפשוט הזה. ורגע לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להזכיר לכם להירשם לערוץ, ללחוץ על הכפתור הרשמה למינוי שמופיע ממש מתחת לסרטון או בבועה האדומה, וכמובן תפעילו את הפעמון כדי לקבל תזכור סרטונים חדשים שעולים לערוץ. אז ארטיסטים, כמו שאנחנו הכי אוהבים בעולם, פשוט, קל ומהיר, פתיח. מתחילים. טוב חברים, אז בשביל להכין את זחל הרעב, מה שאנחנו נצטרך זה כמה דברים מאוד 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 פשוטים. אנחנו נצטרך 2 שמיניות בריסטול בצבע ירוק, נצטרך טישו כזה פשוט שאנחנו מקנחים איתו את האף, 3 טושים לורדים בצבע צהוב, שחור וירוק, דבק, אפשר דבק לבן רגיל כמו שאתם משתמשים, שיפוד, אחר כך תראו מה אני עושה איתו, זה טריק קסם אני עושה עם השיפוד הזה, ומספריים, זה הכל. אז אנחנו קודם כל נתחיל מהשמינית בריסטול. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נקפל אותה לחצי, בצורה כזו, ונגזור ממנה עלה, צורה של עלה, כמו חצי עיגול, לא צריך עלה גדול, אפשר עלה קטן. שים את זה פה ביחד, אתם רואים, ונוצר לי כאן עלה. את העלה הזה, כשהוא מקופל, אני אקפל אותו פעם מכל הצדדים, כל פעם צד אחר. מלמעלה ומלמטה. עכשיו אני רוצה להראות לכם את העלה שלי, תראו, והנה העלה שלנו, זה יהיה הבסיס לזחל הרעב. נשאר לנו שארית מה שגזרנו את העלה, וניקח ממנו חתיכה לא גדולה, קטנה, שממנה נעשה מין טבעת. ניקח את החתיכה הזו, ומה שאני אעשה עם הדבק, נראה לכם, נשים מעט דבק, וניצור טבעת. עכשיו אם אתם יכולים לראות את הטבעת, אני אראה לכם ככה, טבעת עגולה, שדרכה ייכנס הגבעול, ואת הטבעת היפה הזאת שהכנו, אנחנו ניקח את העלה ונדביק ככה בקצה העלה. והנה העלה שלנו יחד עם הטבעת. בזמן שהעלה והטבעת שלנו מתייבשים, ניקח שמינית בריסטול חדש, ופשוט נגלגל אותו מהקצה, וניצור גבעול מגלגול נייר, אוקיי? תראו איך אני עושה את זה, מאוד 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 פשוט.
טוב, אז יש לנו פה את הגבעול שהכנו מהשמינית בריסטול, יש לנו את העלה עם הטבעת, ובעצם מה שאנחנו נעשה, הגבעול נכנס בתוך הטבעת הלולאה שיצרנו מקודם, וזה בעצם מה שמפעיל לנו את המנגנון של התנועה של הזחל בצורה כזו. עכשיו אנחנו ניתן לזה להתייבש, לשני החלקים האלה פה להתייבש בצד, ואנחנו עכשיו ניקח את טישו לבן פשוט, יחד עם השיפוד היפה הזה. מה שאנחנו עושה, אני מקפל אותו, אני אראה את זה על השולחן, אני מקפל אותו לחצי, ומגלגל אותו על השיפוד, בצורה כזו, ונשים דבק. והנה בעצם יש לנו פה שיפוד שעטפנו אותו עם הטישו הלבן. עכשיו שימו לב לטריק הבא, מה שאני עושה, אני פשוט מועך את כל הטישו, ובעצם נוצר לי פה קצת הדמות הגוף של הזחל. עכשיו אני אשתמש בטוש הצהוב. ואם אתם צריכים לראות, זה הזחל שנוצר. עכשיו אנחנו פשוט, את השיפוד אנחנו לא צריכים, אנחנו פשוט נשלוף בעדינות את הזחל שיצרנו. ככה בעדינות, מלא. הופה. וואו, תראו איזה זחל, תראו את הזחל שלנו. ממש יש לו, הטישו ממש עושה אפקט של גוף של זחל. השלב האחרון זה בעצם לחבר את הזחל החמוד הזה בעצם יחד עם העלה והגבעול, ואיך אנחנו נבצע את זה. אנחנו פשוט ניקח את הגבעול, נשחיל אותו בתוך הלולאה שיצרנו, אוקיי? ונעשה 2 נקודות של דבק בראש הגבעול ועל הלולאה, ובשתי הקצוות האלו אנחנו נחבר את הזחל, את הראש שלו מקדימה, בצורה כזו, ואת החלק האחורי שלו על הלולאה. טוב ארטיסטים, אז יש לנו את הזחל הרעב, שימו לב איך בעזרת דפים יצרנו מנגנון, הוא ממש זז, שימו לב, ממש, תראו. אני אראה לכם אותו ככה מהצד, הוא ממש זז, סופר מגניב, סופר קל. מה שאני באמת אוהב ביצירה הזאת שהיא קלה והיא פשוטה. השתמשנו בחומרים שיש לנו בבית, טישו, טושים, דפים, מספריים, דבק. אין פה הרבה מה להסתבך עם היצירה הזאת, יצירה פשוטה וקלה. אני אישית צבעתי את הזחל שלי בצבע צהוב וירוק, אבל אתם מוזמנים לצבע אותו באיזה צבעים שאתם רוצים, לצייר עליו איזה צורות שאתם רוצים, וזה הזמן להזכיר לכם, להירשם לערוץ, ללחוץ על הכפתור הרשמה למינוי שמופיע ממש מתחת לסרטון או בבועה האדומה, וכמובן תפעילו את הפעמון כדי לקבל תזכורת סרטונים חדשים שעולים לערוץ. אז ארטיסטים, לכו תכינו לכם את הזחל הרעב, ואל תשכחו לאכול איזה תפוח בדרך, כן?